כולם, היום אנחנו נעשה שחזור של סתם. אנחנו היום נעשה קרב קליי. קרב יצורי קליי. קודם כל, מה זה יצורי קליי? זה מוד כזה של חיות קטנות וחמודות מקליי. ואחת מהן. הנה יש חיילי קליי. הנה חייל קליי. יש חייל קליי. ויש סוס קליי שהוא רוכב עליו. אין מה זה. בואו ננסה. איפה האיש? הוא היה אמור לעלות. זה הורס את כולם. פגסוסים. כל אחד עכשיו, כל חייל ימצא לו סוס. אז מה, אני חייל כזה? מה הקטע? מה זה הלאג הזה? מה זה הלאג הזה? באמת. זה הלאג הכי גדול שהיה לי בחיים. הנה. טוב, אני אחזור אליכם ברגע שאני תיקנתי את הבעיה, הבנתי שהבעיה היא בחיילי הקליי. אז אנחנו נעשה היום משהו אחר בתכנון שלי. כן, נשחזר את מלחמת בריטניה הרהב. קודם כל, הנה יש חיילים. אתם רואים? חיילים. בגלל שיש את החיילים האלה, אנחנו עומדים להכין את המלחמה. הצבא הבריטי והצבא האמריקני. אז אנחנו נעשה זה אמריקה בלוק. אנחנו נעשה את אמריקה. אמריקה תהיה קטנה. זה האמריקאים. זה אמריקה נגד רוסיה. אוקיי, אז כאן יהיו אמריקאים, ואיפה יהיו... זה אמריקה נגד אנגליה, בריטניה, ואני לא מבין מה הבעיה של זה. הנה. מה הבעיה של זה? הנה, הבנתי את הבעיה. אוקיי, מוכנים. צבא זה נגד הצבא זה. כן, זה אמריקה, ואני לא יודע מה. לא יודע איזה צבא זה. כאן, בצד הזה יהיו האדומים, בצד הזה, לא יודע אם זה. כי עכשיו אני עומד לעשות במקום שבו יהיו הכחולים. אין לי מושג איזה צבא הכחולים באיזה צד הם. אני יודע שאני עומד ליצור כאלה, ואחר כך אנחנו נתחיל במלחמה בין העמים האלה. אוקיי, אני מצטער על הרעשים. אוקיי, בואו נתחיל להכין את הצבא. אוי, זה הצבא האדום. בואו נשים כאן חייל כחול שיהרוג אותו. זה החייל כחול. זה חייל אדום. אני לא רוצה שהוא יהיה בו. בואו ניתן פשוט... אוקיי, בואו נכין מקום חדש. הנה, בואו נכין כאן הרבה כחולים. לא, בחוץ יש את האויבים שלכם, אל תקפצו, מה אתם עושים? למה הם קופצים? לא מבין. עושים ככה. אוקיי, הכנו את הצבא האמריקני. שיגור צבא אמריקני. בואו נראה את המלחמה.
יואו, הרבה חיילים אמריקנים נהרגים. יש לי רעיון הרבה יותר טוב. חזרנו אליכם. הפעם עשיתי זירה קטנה, ובתוך הזירה הזאת אנחנו נעשה את הקרב. אני מציין על הרעשים שבחוץ. הנה הם באים בחוץ, כל הרעשים, כן? 5, 1, 2, 3, 4, 5. הנה. הנה. זה הצבא האמריקני, ו... 5, 1, 2, 3, 4, 5. אתם מוכנים? בהצלחה. בואו נראה מי האחרון שישרוד, אמריקני או אנגלי. מי ישרוד? מי ישרוד? אמריקני או אנגלי? מי האחרון? מי האחרון שישרוד, אמריקני או אנגלי? בואו נראה, בואו נראה. בואו נראה, בואו נראה. האמריקנים ניצחו! כל הכבוד, בואו נראה בכולם. בואו נראה בכולם. הם רעים, מרושעים, תמותו. אוקיי, האמריקנים ניצחו. להיט.